טוב, השעה עכשיו 12 בלילה, גדר של תל חי למזרח, מעט תל חי לארכיאולוגית, עד איפה שהיום בנינו את הטרסה עם חיספין, הכל פשוט חתוך, זה נעשה עכשיו החיתוך, שמירה הקודמת זה לא היה. התאריך עכשיו הוא התעדכן, זה כבר השני למרץ. חתכו 100 עמוד פינה של, עם המכלאה של שכננו היקר יוסף עד לארכיאולוגי, לסינגל שבנו היום, הכל חתוך.